שלום לכם, מאזיני ג' 7:05 עכשיו. אתם מוזמנים להאזין לתוכנית מאחורי השירים עם שמוליק נויפלד. עורך ומראיין, חיים הדור. וגם לשמיים הפרי אותו פרי כמעט כמו שפעם ורק אם עוצרים באופק נשמעת אותה תפילה שדבר טוב יקרה בעץ הבודד הרוח משחקת ראוי לכבד כל רגע של שקט כי אין כאן הרבה כאלה אצלנו החופש עולה יותר מיכולתנו ויש תפילה שדבר טוב יקרה מאמין שאנחנו ראויים לטוב מזה מאמין שאנחנו ראויים לטוב מזה מאמין שאנחנו ראויים מאמין שאנחנו שעות השמש ורק החשבון מזמין חשבון נפש נחיה גם עם זה גם אם זה נחיה זו דנה גברגר. לא חוכמה גדולה שאתם הצלחתם לזהות, אבל האם יכולים לזהות את העובדה שאנחנו בשעה הקרובה נהיה עם פרויקט מאוד מיוחד, מאוד מושקע, מוכרחים לומר, המשקפיים של נויפלד. מה, אתם לא יודעים מי זה נויפלד? אל תעשו עכשיו צחוק מהעניין. שמוליק נויפלד נמצא כבר בשטח שלנו, לא רוצה להגזים, כי אני פשוט אתן לו יותר מדי שנים והוא לא ירצה לשמוע, אבל בוא נאמר 20-30 שנה שהוא מפיק, מלחין, עשה מוזיקה לסדרות טלוויזיה, לסרטים, הפיק את מיטב הנוער עוד, בעצם אפשר לומר שהוא המציא את מירי מסיקה, למרות שבעלה אולי יגיד שזה לא יפה שאני נותן לו את אשתו למישהו אחר, והוא עשה את אריק סיני לא במובן של עשה, אלא במובן של מפיק אותו, ועוד הרבה הרבה דברים, והנה פתאום קם אדם בבוקר ומחליט שבעצם כל מה שהוא עשה עד היום זה לא מספיק,
והוא רוצה עכשיו לעשות משהו אחר, פשוט להוציא איזושהי תעודת זהות אחרת, כדי שנוכל בעזרת תעודת הזהות הזאת למצב אותו מבחינה אחרת, ולא כפי שהכרנו אותו. לא כאחד שנמצא רק מאחורי הקלעים, אלא אחד שעשה צעד אחד קדימה, והגיע ממש כמעט עד לקדמת הבמה. הוא עוד לא פתח את הקול שלו כדי לשיר. אני לא בטוח שזה יקרה עוד הרבה ההתאפקות הזו. אני חושב שההקדמה הזו הייתה כל כך ארוכה ומעיקה אפילו, שהגיע הזמן להגיד שבוע טוב לכם ושבוע טוב שמוליק נויפלד. שבוע טוב. מה לא אמרתי נכון בהקדמה? אמרת הכל נכון. חוץ מי? לא. איפה הגזמתי? שאני לא מתכוון ללכת לקדמת הבמה, או אני לא רואה את זה, אלא אני רואה בזה הפוך. אני רואה כאילו שאתה מדליק את האור מאחורי הקלעים, ואני מראה לך כאילו כמה מעניין גם להיות שמה, ובעצם הופכת מאחורי הקלעים לבמה. תשמע, וחוץ מזה דייקת בהכל, ותודה רבה על מה שאמרת. ולא אמרתי טיפקס, ולא אמרתי איפה הילד, ולא אמרתי ירמי קפלן, ואני רוצה לשאול אותך, בשביל מה אתה צריך את זה? תראה, אני... למה? פתאום קם אדם בבוקר ו... מחליט שהוא עם. כן, זה נכון. מה זה מה אני צריך את זה? תראה, אני, המוזיקה והמשפחה שלי היא כל חיי, ואני מחפש כל הזמן לעשות דברים שהם חדשים ולא עשיתי אותם. ולפני 3 שנים התחילו לזרום אליי בקשות בעקבות כל מיני שירים שכתבתי אז, למה אתה לא כותב עוד שירים ולמה אתה לא כותב עוד שירים ולמה אתה לא מלחין לי ותלחין לי לאלבום שלי ותלחין לי לפה ותלחין לי לשם. ומאחר ואני אוהב מאוד גם להפיק, אמרתי, למה שאני לא אממש את זה באלבום שאני אעשה בו את הכל. זאת אומרת שאני גם ילחין בו את השירים, גם יהיה אחראי על המסרים, על הטקסטים, למרות שאני לא כותב אותם, אבל כאילו די בחרתי ואת הדרך, וגם אני אפיק אותם. זאת אומרת, אני אחראי ל-360. וגם תחליט מי האומנים, כמובן. כן, וגם כל שיר שהגיעו הטקסטים, על פי נושאים שבחרנו, אני ומאיר גולדברג ורחלי שביט ונועם חורב וחנה גולדברג, כל לחן שהתחלנו לעשות באולפן, לחפש את הכיוון שלו לפי הטקסט, כל לחן כזה כאילו כוון למישהו מסוים. ראיתי כאילו מיד את הזמר והלחנתי כבר לזמר. זאת אומרת שהלחנתי את השיר של דנה שהשמעת עכשיו, ידעתי, ידעתי שדנה תשיר אותו, ושהלחנתי לגרוניך, ידעתי שגרוניך ישיר, והלחנתי למירי, ידעתי שמירי תשיר. כאילו כיוונו את זה לקולות שלהם, למנעדי הקול שלהם, לסטייל שלהם וכו', אבל אמרתי לכולם שאני אקח אותם למקום אחר, זאת אומרת שהם לא ישירו וישמעו בדיוק כמו שהם בקריירות שלהם, אלא אנחנו נעביר אותם דרך איזושהי, אני קורא לזה טרנספורמציה אחרת, הם יעברו איזשהו שינוי ואני אביא אותם למקום חדש. וזה מה שהיה כיף בעניין הזה, שאתה שואל, אני סוגר את המזכיחה מה שאלת, אמרת למה אני צריך את זה? זה העניין בחיים, זה הכיף שלי, אני אוהב להיות באולפן וליצור דברים חדשים שמרגשים. אותי. אני מאמין שככל ששיר יהיה מכוון להרבה אנשים, ושאנשים יחשבו שהשיר הזה נכתב עבורם, אז השיר הזה גם ירגש אותם, ובשביל זה אני חי. אמרת שבעצם השירים התחילו מטקסט, נכון? ולפי הטקסט כיוונת את המבצעים, כן. כיוונת את כל... כן. כשמכוונים לטקסט, מכוונים גם להעברת מסר, או ש... כן. בפירוש. אני תמיד מחפש... את הסיפור שמאחורי הטקסט, ולפעמים אני כאילו, כשאני עובד עם זמר, אני אומר לו, מה הקליפ שלך? מה אתה רואה פה עכשיו? איזה סרט אתה רואה? כי אני חושב שכשאנשים שרים את הטקסט, ומדמיינים את הקליפ, את הסרט, הם שרים את זה יותר טוב, והשיר הזה הוא הופך לשיר שלהם, ואז... השיר שפתחנו טוב מזה, זה דווקא מתאים לנו בעת הזאת להיות קצת אופטימי ולחשוב שאולי זה עוד יקרה, שיהיה לנו פה טוב, מי יודע. נכון, טקסט מדהים של מאיר גולדברג. שגם כתב את בדיוק אותו דבר. שגם כתב אומר... יחד עם ניר את בדיוק אותו דבר. ובדיוק אותו דבר, זה דואט דמיוני בין אבא לילדה. זה ביני לבין מאיה הבת שלי. כאשר אני בעצם אומר, ראי בת 14, 15, אני לא יודע מאיה הייתה יכולה לי, אם הייתה יכולה להתבטא כמו אחת בת 21 או 22. אבל ניסינו שמאיר יכתוב דואט הפוך כזה, דואט הפוך בזמנים. אז זה דואט בעצם ביני לבין מאיה. אבי בללי בתפקיד אבא שמוליק, וסמדר הקראי בתפקיד הילדה מאיה. בדיוק. בדיוק אותו דבר. ופתאום עכשיו שום דבר כבר לא
אגן, גם הנוף הזה יפה לך כמו כל העולם. רואה איך שגדל ונדהל, ואומר לך כמו תמיד בדיוק אותו דבר, בסופו של יום מוכן לבוא. סמדר הקרב ואבי בללי. לא סתם ציינתי את כל הדברים שעשית בקריירה שלך, שהיא בהחלט ארוכה ומשמעותית, אבל עכשיו שכבר כולם יודעים, רציתי לדעת באיזו מידה אתה חושב שהדברים שנעשו בעבר בעצם גם חלחלו לעשייה הזאת, או שבמתכוון ביקשת לעשות משהו שלא יהיה המשך או מקושר לדברים שעשית בעבר. שאלה קשה מאוד, ואני אנסה להתמודד עם התשובה. ידוע שאני אוהב לכתוב ליינים ומנגינות מרגשות, ואני חושב שאם אני עושה את זה בהצגות תיאטרון, או שאני עושה את זה כפסי קול של סרטים, אז זה מחלחל גם כאן. אז יש כאן את השירים שאנחנו קוראים להם הבלדות המרגשות. ידוע מאוד שאני אוהב מאוד גיטרות, ועבדתי עם הרבה הרכבים שהיו בהם גיטרות בעבר, אז זה מחלחל גם לפה. שומעים כאילו גם בשירים שאתה לא קורא להם רוק'נ'רול פרופר, אתה שומע פה את הגיטרות ואת הגישה לגיטרות וכולי. זאת אומרת שאני כן רואה קשרים וקשרים מעבודות שלי בעבר למה שעשיתי כאן, אבל חדש.
כי הגישה היא חדשה, ויש פה הלחנה, והלחנה של טקסטים, אז וזה שונה. וזה בבחינת ניתוח בדיעבד, כי לא לקחת איזשהו הנחת עבודה, תשמע, אני עשיתי פעם את זה, אז לכן השיר של ערן צור ייראה ככה. ממש לא. והשיר ההוא ייראה ככה. ממש לא. זאת אומרת, מה שאנחנו בעצם עושים, זה ניתוח בדיעבד. נכון. אלה התוצאות, ובעצם עכשיו אנחנו יכולים לומר, שאולי ערן צור, אם נחפש טוב טוב, נמצא בזמן סוכר, בשיר הרביעי, איזשהו משהו, כן או לא. נכון, אבל מצד שני, רן צור דווקא הוא דוגמה טובה כאן למשהו חדש, לפריצת דרך. רן נשמע בשיר הזה בנסיעת חינם, הוא נשמע כמו שהוא לא נשמע ברפרטואר הרגיל שלו, הוא נשמע יותר אלקטרוני. אז אני רוצה להגיד לך שאתה טועה, אוקיי. שנדמה לי שכולה אנשים שפה נשמעים כמו שאתה רצית שישמעו, ולא כמו שהם נשמעים. דנה ברגר למשל, שאיתה פתחנו, נדמה לי שקיבלה פה איזשהו כיוון לחלוטין שונה. זה מה שאמרתי. לא, אתה דיברת על ערן צור, ואני אומר שגם, שלא רק ערן צור, לא רק, אלא אוקיי. כולם בעצם מקבל. קיבלו איזשהו... עברו דרך המשקפיים שלי. בדיוק. המשקפיים של נויפלד. והיום משקפיים, אתם יודעים, זה לא צריך להיות דבר יקר. זה לפחות הפרסומת. ערן צור, בוא נדבר על ערן צור, כי הוא באמת יוצר אינדיבידואליסט. נכון. יודע בדיוק מה הוא רוצה. נכון. יש לו כבר הוכחות. אתה לוקח אחד כזה ומה? הוא אומר לו, בוא תכתוב טקסט, כי אני רוצה את טקסט שלך בתוך האלבום. אני אומר לו, בוא תשלח לי את הטקסט. אחרי שאני מלחין, אני אומר לו, בוא תקשיב. ורואי ואני שלחנו את זה, היינו מאוד במתח, מה ערן יגיד על הלחן הזה, וגם במיוחד שלחנו את זה, כששלחנו לו את זה פעם ראשונה, שלחנו לו את זה מופק. וזה מופק שונה מאיך שערן רגיל להישמע בקריירה שלו. ופחדנו במרכאות, ממה שהוא יגיד, ואם הוא יסכים להשתתף בזה, והוא הגיב בצורה אדירה. עבדת איתו בעבר? לא, למדנו יחד ברימון, בשנה הראשונה, וכתלמידים עבדנו, כן. זאת אומרת, הוא ניגן אצלי בס בכל מיני הרכבים, שתיתי בזמנו ברימון, אבל לא הייתי מעורב בדברים שהוא עשה אחרי רימון. כי הצלחת פה גם לשנות לו קצת את הפרייזינג, אתה יודע? ברור. כי הפרייזינג שלו מאוד מובהק כזה. ברור. ופה אתה... כן, כל הגרוף שלו פה טיפה שונה. כן. כן, הוא נוסע אחרת. נסיעת חינם בדיוק. לכיוון המוות, ועוד יותר לכיוון הפחד מהמוות, שלפעמים הוא הרבה יותר מפחיד, כנראה מהמוות עצמו, אם מנסים להבין את מה שכתוב בין השורה. יפה. שלם גם עליה יש רק נסיעת חינם אחת בחיים זאת שהגוף לא מוכן אליה יש רק נסיעת חינם אחת לכולם מאיפה זאת איש לא יודע יש רק נסיעת חינם אחת בעולם אין מה למהר אליה לחומתי לכם הם רק ילדים לחומתי לכם דרך גברים בנשים לחומתי לכם אני ערן היום עכשיו אני כאן יש רק ארוחת חינם אחת בחיים אז למה לבקר גם עליה יש רק ארוחת חינם זה מה זה טעים אז בוא נתענג עליה צמא עוד עצים אשר אותם עוד ממצב מאוזן כן אני יודע שלשיר כך על זה
זה קצת מסוכן. לחומתי לכם, הם רק ילדים. לחומתי לכם, דרך גברים ונשים. לחומתי לכם, אני ערן. היום אני פה, עכשיו אני כאן. הם רק ילדים, לחומתי לכם, דרך גברים ונשים. לחומתי לכם, אני ערן. היום אני פה, עכשיו אני כאן. יש גם איגרת אחת בחלום הממוענת אליך. עומד שם המלאך עם הקלשון, קולו עולה באוזניך. לחומתי לכם, הם רק ילדים. לחומתי לכם, דרך גברים ונשים. לחומתי לכם, אני היום אני פה, עכשיו אני כאן. הם רק ילדים. לחומתי לכם, דרך גברים ונשים. לחומתי לכם, אני רק היום אני פה, עכשיו אני כאן. ובסוף הפסנתר בא להגיד לכולם, חבר'ה, תרגיעו רגע, תרגיעו רגע. אז אנחנו נרגעים רגע. ערן צור, ואתם איתנו כאן במאחורי השירים, כשאנחנו מערכים את שמוליק נויפלד, ימצא את האלבום המאוד מיוחד, המשקפיים של נויפלד, שיש בהם גם תרתי משמע, זה הניסיון של נויפלד להסתכל על העולם מבעד למשקפיים שלו, בתקווה שנוכל אנחנו גם ללבוש את אותן עד ולראות מה שהוא רואה עם פרספקטיבה לדברים שהוא עשה בעבר, אני מניח. כי מירי מסיקה למשל, עם השיר כשתבואי, הוא אומנם שיר שנועם חורב כתב עם לחן של שמוליק נויפלד, אבל נדמה לי שמירי מסיקה מלכתחילה הייתה פרויקט מאוד מאוד מיוחד שלך. נכון, את מירי הכרתי ברימון, אני לא קיבלתי אותה לאיזה אנסמבל. תתבייש לך. נכון. ואני כל הזמן מספר את זה, בשביל זה אני מתבייש. כן. ואחרי שהיה קליק, באיזושהי תחרות שהשתתפה שם ברימון ואני הנחיתי ואני ניהלתי אותה מוזיקלית, אחרי שהיה הקליק זה נהיה סיפור אהבה, עשינו את האלבום הראשון ביחד. בלי שאפילו כתבת שם שיר, נכון? כתבתי את אף אחת. כן. והאלבום הראשון נעשה... טיפה טיפה. טיפה טיפה היה הסינגל הראשון, אחרי זה לשם. לא, הוא נעשה טיפה טיפה. לאט מאוד, בדיוק. ובאלבום הראשון היא גם יצרה את האלבום הראשון וגם את הזוגיות שלה עם אורי. אז היא הרוויחה שם פעמיים. אוקיי. אני מיד ידעתי שמדובר ב... בוא נקרא לה דיבה. במשהו מאוד מאוד מיוחד. כי יש לה דעה על כל דבר והיא יודעת, ויש לה בטן מאוד חזקה ותחושות מאוד חזקות, והיא יודעת מה היא רוצה ומה היא לא רוצה. לכן זה באמת, כמו שאמרת, פרויקט מיוחד. מירי מסיקה זה דבר מיוחד. היא מבצעת אולטימטיבית של שירים, גם מבחינת הגשה של טקסט וגם מבחינת יכולות ווקואליות. ובשזה כיף לעבוד עם זמרת שיודעת לקחת ולעשות, לקחת שיר שלך ולהביא אותו לקהל בצורה שהיא עושה, זה מתנה משמיים. לא אמרת מילה מאוד מרכזית שמדובר במירי מסיקה. דרמה. היא מאוד דרמטית. איך אתה בעצם, כאחד שבעצם צריך לגרום לאיזשהו איפוק, הצלחת לאלף את הסוררת? קודם כל, מירי יודעת שהיא דרמטית, ובגלל שהיא יודעת שהיא דרמטית, היא גם עובדת על עצמה להירגע. דבר שני, אני מרגיע אותה מאוד. בשיר הזה שאנחנו הולכים לשמוע עכשיו, שנקרא כשתבואי, שכתב נועם חורב, אני חושב ש... נגיד זה בחצי צחוק, היא יותר רגועה מהרגיל. היא שרה על לידה, שזו היצירה האולטימטיבית. אין יצירה יותר גדולה בעולם מאשר לידה. היא שרה על לידה, היא מחכה לילדה, לילדה שאמורה להיוולד לה, בזמן שהקלטנו את השיר הזה. ויחסית לאחת ששרה על לידה ומתרגשת לפני לידה, היא שרה את זה בצורה רגועה ועושה את זה מדהים ומרגש. והשיר הזה גם, אני מספר לך,
לא סיפרתי את זה אף פעם, הוא שיר שהוקדש לבת שלי שהייתה בת מצווה. זאת אומרת, מירי שרה את זה לילדה שאמורה לבלד, ואני שרתי את זה לבת שלי. קיצור, יש פה הרבה שירים לבת שלי. השיר, סיפרתי לכם שהפרויקט הזה הוא בהחלט מושקע גם מבחינה צורנית, גם מבחינה חזותית. כל שיר פה בעצם, עם, כמובן עם המילים, ויש גם סיפור ששמולי כנראה, כדי להיות בטוח בכך שאנחנו נבין את המסר, גם תמצאת בכמה מילים את המשמעות של השיר, כך למשל הוא כתב, כשתבואי, לידה היא היצירה האולטימטיבית. אין יצירה גדולה ממנה, מן החיים הנוצרים מתוך חיים, קסם קטן מגיח לאוויר העולם. אני לא אמשיך, אבל העניין הזה שכתבת את הדברים, זה מתוך, נדמה לי, הניסיון שלך לתרפיה עצמית, או שאתה באמת חשבת שאנחנו צריכים לה, את ההסברים האלה כדי לצלול למעמקי השיר. אני חושב שבמוזיקה שלי יש סוג של נתינה, והרגשתי שהנתינה תהיה יותר שלמה אם אני אגיד על כל שיר משהו. קראנו לזה עוגן, ו... כל שיר אני מאמין שכשיש לו עוגן והמאזין יודע גם מה העוגן שלו, הוא מתפנה בראש יותר והוא נהנה יותר מהשיר. אז תראו מה שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו נשמע עכשיו את מירי מסיקה עם כשתבואי, ואחר כך שמוליק נויפלד יקרא את העוגן לשיר הבא, מבלי שאני אומר שום דבר, ואחר כך נשמע את השיר הבא, ואז נראה אם השיטה הזו עובדת. יש לי רושם שהיא תעבוד, אבל קודם מירי מסיקה. העולם כולו יביט בך נרגש, הכל יחכה לך, אני מקווה, אני אמציא לך רגש חדש, חזק יותר מאהבה. כשתבואי על הטפים תפחדי מהחושך, כל השירים יהיו רק ש... קרן שמש ורגע של אושר יהיו עטופים אז רק בך. כשתבואי כל הקירות יצבעו בלבן, עננים ובובות בתיבה מוסר, ואני אשיר לך שיר ארס ישן, ואבדוק שוב ושוב שאת מחוסה. תבואי, אני אשמור עלייך מרוח מבני אדם, מבוץ שיבש, אקיר זיכרון וכל פצע פתוח. כשתבואי גם אני אבלד מחדש. כשתבואי הכל יישאר דומה מסביב, אבל ירגיש פתאום קצת אחרת. אבקש ממי שמקשיב, ילדה שלי תהי מאושרת. כשתבואי השמיכות על גופך יזרמו כמו מים, עולות ויורדות בקצב הלב. כשתבכי אסתכל השמיים, לבקש שיפסיק הכאב. כשתבואי אני אשמור עלייך מרוח מבני אדם, מבוץ שיבש, אקיר זיכרון בכל פצע פתוח. כשתבואי גם אני אבלד מחדש.
נולד מחדש כשתבואי העולם כולו יביט בך נרגש הכל יחכה לך אני מקווה אני אמציא לך רגש חדש חזק יותר מאהבה כל כך מירי מסיקה דלת מול דלת החיים הם מסלול בו ניצבות לפנינו תמיד שתי דלתות באיזו דלת שלא אבחר לפתוח תתגלה אהבה למשהו שיכול להיות שלי בדלת השנייה יכולה להתגלות אהבה פוטנציאלית אחרת, לעתים אף סותרת. אך עלינו להעז ולהושיט את ידינו כי רק אם נוותר על השאלה ונצעד קדימה כלפי הפתח, יוכל להתגלות בפנינו העולם בו בחרנו. דלת מול דלת, בועז בנאי, מילים של רחלי שביט. סגור ביום
בועז בנאי, דלת מול דלת, ואתם איתנו כאן מאחורי השירים, והערב עם המשקפיים של נויפלד, הפרויקט המאוד מיוחד הזה של שמוליק נויפלד. אין ספק שהשיר המזוהה ביותר בינתיים עם הפרויקט הוא השיר כל אחד ששר רועי נויפלד. כנראה יש קשר בינו לבין האבא. לכל אחד יש קול משלו, מתחיל העוגן ששמולי כתב. אנחנו לומדים להכיר את הקול האמיתי שלנו. לפעמים הוא משתנה, נחלש, לפרקים, ואחר כך שוב צומח ומתחזק. לפעמים יש בו ספקות, לפעמים הוא נישא בטוח ברוח. אני לא אקרא את הכל, כי השיר בעצם מדבר בעד עצמו. ובכל זאת, שמוליק, כל כך הרבה שנים בשטח הזה של המוסיקה, איך זה לא קמת וצעקת על הבן שלך, תעשה הכל, רק אל תהיה לי בשטח הזה של מוסיקה? כי ידעתי שאם אני אצעק זה לא יעזור. אז תגיד את זה בשקט. ניסיתי, תאמין לי, זה לא עזר, ואני גם, אתה יודע, מאוד מאמין בזה שכל אחד צריך לעשות מה שהוא אוהב. וכמו שההורים שלי ניתבו ונתנו לי למוזיקה להיות בחיים שלי. טוב, זה אקו. זה היה לגמרי סיפור אחר. אקו, בתקופה שאתה נולדת, הדבר המנחם היחידי שהיה בעיר הזאת, זה היה המוזיקה. אז לא נע לו להשוות. אבל בוא נהיה רגע רציניים. הגנים כנראה עבדו. באיזו מידה אתה בעצם חושב שעצם העובדה שהוא מופיע כאן כחלק מהפרויקט, רועי ממשיך איזושהי דרך, או שהוא מסוגל גם להיות עצמאי, ולא בגלל שהוא לא מסוגל אישית, אלא בגלל שהכאן ועכשיו של המוסיקה הישראלית לא תמיד מאפשר את זה. אני חושב שהוא גדל בבית מאוד מוזיקלי, גם רועי וגם נועם הם מאוד מאוד מוזיקליים, יש להם ידע ומכירים דברים ונותנים לי ללמוד מה הולך היום בעולם ומשמיעים, ואנחנו משמיעים אחד לשני. רועי יכול לפתח דרך עצמאית משלו בשירה, אני מקווה שזה יקרה. מה אתה מאחל לו בעצם שהוא יעשה? שהוא יהיה זמר וימלא קיסריות? שיהיה מוסיקאי ויכתוב לקיסריות? אני מאחל לו שיעשה מה שהוא אוהב. זה לא מספיק. זה לא מספיק מה שהוא אוהב. אתה צריך גם להיות פרקטי, אתה אבא. אתה לא תוכל לפרנס אותו לנצח. אני חושב שאם הוא יעשה משהו שהוא יאהב, ואנשים ירגישו שהוא אוהב את מה שהוא יעשה, הוא גם יתפרנס מזה. אוקיי, אבל בכל זאת, איפה כאילו הנקודה החזקה שלו? הוא לא שומע, אתה יכול להגיד. רופא הוא לא יהיה. גם עורך דין לא. עורך דין הוא לא יהיה. פסנתרן הוא בסדר גמור. אבא? הרבה יותר טוב. אוקיי. ושיעשה מה שהוא רוצה, אני לא יודע מה להגיד לך. זמר. הזמר רועי, או שהמוסיקאי לא רועי, או המפיק רועי. רועי מספיק, לא צריך הזמר ולא צריך מוזיקאי. מספיק רועי. גילוי נאות, אינני יודע, אבל יש לי תחושה שהאבא פולני. שנשמתו זועקת מתחיל בשקט כל אחד שומע את קולו קורא בו אל אביב ושר בשפת אמו כל אחד לומד להיות בטוח נישא ברוח לפעמים הקול הזה שלנו אומר ביחד דיברתם די כל אחד הוא כל קולות כולנו ואין בו פחד ואין אולי כל אחד שומע את קולו צלול ומצטרד ומהדהד אצלו כל אחד מקשיב אולי יגיע
שיגיע ואין אולי לפעמים הכל הזה שלנו אומר ביחד דיברתם די כל אחד הוא כל קולות כולנו ואין בו פחד ואין אולי דיברתם די כל אחד הוא כל קולות כולנו ואין בו פחד ואין אולי בהחלט ביצוע מאוד מאוד מרגש רואי נויפלד, הבן של שמוליק, פשוט זכה פה במשהו מאוד מאוד מיוחד. אתה עשית הרבה סדרות לטלוויזיה, סרטים. באיזו מידה בעצם העבודה על הסדרות והסרטים שונה לחלוטין מכך שאתה לוקח על עצמך פרויקט כמו המשקפיים של ועובד על זה מאוד מאוד מוכוון למטרה אחרת? כשאתה עושה מוזיקה לסרט, כשאתה עושה מוזיקה להצגת תיאטרון, אתה משרת סיפור. זאת אומרת, המוזיקה תמיד היא שמה הדבר המשני. היא אסור לה לבלוט מדי, אסור לה לתפוס פוקוס, אסור לה להפריע. אתה מתכנן את המנגינות. אתה קודם כל, אתה קובע מה התפקיד של המוזיקה בהצגה, או מה התפקיד של המוזיקה בסרט. בלי זה אתה לא יכול להתחיל לעבוד. וגם ככה אני קובע גם את הכלים שמנגנים. זאת אומרת, אני קובע את התזמור גם על פי מה התפקיד של המוזיקה באותו עניין, אבל כאן אין לך, פה אתה בפרונט, וזה הבדל מהותי. כאן זה השירים, נקודה. גם פה הטקסט הוא זה שמוביל, זאת אומרת, בכל מקום יש איזשהו עוגן, כן, אם משתמש במינוחים שלך. הטקסט, כן, הטקסט מוביל, העוגן קיים כסיבה לשיר, הטקסט מוביל, אבל השיר עומד בו בפני עצמו ו... וכולי. ראוי גם להגיד, לא אמרנו את זה אולי מספיק, שרואי הלחין איתי, חוץ מזה שהוא שר את כל אחד, שמענו, רואי הלחין איתי שישה שירים בתוך האלבום הזה, אז ראוי את הקרדיט הנכון. אני מקווה שאקום יודעים מזה שזה יותר חשוב לצורך העניין. אקום וגם אקו. אקום ואקו. עכשיו אני רוצה לספר לכם עוד משהו, כי פה שמוליק חושב שהוא יושב פה, והכל חיכיכי וגיחיכי וזה, ואתם יודעים ש... הרבה מהפרסומות שאתם שומעים בעצם הוא הלחין. כל הזמרירים והשממירים ואלה שאתם ככה זה, זה בעצם הוא. זאת אומרת, לא רוצה להגיד אם זה קוקה קולה או קרלסברג או כל מיני סלקום וכל האלה, אבל זה הוא. זאת אומרת, יש לו פרנסה. מה הוא היה צריך את הפרויקט הזה? אני לא מבין עד עכשיו. וואי, המוזיקה זה, אמרתי גם קודם, המוזיקה, אבל לא, המשפחה לא שלי אני, זה... לא לזה אני מכוון, אבל באמת... מה הייתי צריך את זה? מה? תשמע, אני... הפרנסה הזו של לעשות זמרירים וזה, זה לא... אני מנסה כל הזמן לתהות, וחשבתי לעצמי, זו הסיבה. אף אחד לא יודע שעשית את החברות האלה שאמרתי, חוץ מהזמרים ואלה שמשלמים את הצ'קים. והנה סוף סוף אתה יכול לחתום שמוליק נויפלד על יצירה שהיא מאלף עטף שלך. נכון. וזה בעצם הסיפור. נכון, כסף גם. כסף לא יהיה לך מהפרויקט. ממש לא.
מהפרסומות, כן, מפה לא, אבל פה יש לך את השכר של הנשמה. תראה, אני כל פעם שאני נוגע בפסנתר ומלחין, אם זה לפרסומת, או אם זה לשיר, או אם זה להצגת תיאטרון, או אם אני נהנה. אני לא עושה שום דבר שאני לא נהנה ממנו. זה נקודה, זה כלל אצלי בחיים, אני חייב ליהנות. נכון שבפרסומות אני מתפרנס יותר מה שאני מתפרנס מהפרויקט הזה, והפרויקט הזה גורם לי אבל הנאה מאוד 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 גדולה, ואני חושב שיש פה גם סוג של אמירה שאני רוצה להלחין עוד, ואני רוצה להפיק עוד. תגיד, הפרויקט הזה יראה גם במה? כן, אנחנו מקווים שבחודש נובמבר אנחנו נעלה פעם ראשונה לבמה עם כל החבורה הנפלאה הזאת, ואחרי זה ניצור גם מופע שיהיה לו המשך, ו... חזרות כבר התחלנו. אנחנו מסיימים עם שני שירים, שבעצם הקשר ביניהם הוא, לא רציתי להגיד רופף, אבל בהחלט שונה. משום שאת השיר האחד ישיר שמעון בוסקילה, לפי מילים של מאיר גולדברג, ואת השיר האחר תשיר סיוון תלמור, עם מילים של מאיר גולדברג ועם הלחן של שמוליק ורועי. ואלה בעצם מייצגים אולי את הפנים המגוונות של האלבום הזה, ושל הפרויקט הזה. אז עם שני השירים האלה אנחנו מסיימים, ורציתי להודות לך. תודה לך. שהגעת לאולפן רשת ג' של חיפה, כדי לספר לנו על המשקפיים של נויפלד. שמוליק נויפלד היה אורח התוכנית מאחורי השירים. תודה רבה לך. תודה לך, תודה מיוחדת לטכנאי השידור שלנו, אוסקר טרדלר, מול המיקרופון חיים הדור, כאמור, סיוון, ואחר כך שמעון, ושבוע טוב לכם. לתת לעצמי
ובתוך החשכה תאמן, תתכונן, האמן. בלי שריון, בלי מגן ובלי קשת מתוחה, שעתך הגדולה תתרחב. האמן, האמן, ומתוך החשיכה תתבונן, תתכוון.